אנחנו מתחילים בריקוד ניגון עתיק. We'll start with a dance ניגון עתיק. We start four steps, ארבעה צעדים ברגל ימין, שימו לב, ברגל ימין לפנים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. Step, bend with clap, step, bend with clap, here. And one, two, three, four, אחת ושתיים. ביחד בואו נעשה, זה חוזר ארבע פעמים, it's going four times, three, four, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ואחת ו, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, one, clap and two, clap, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ואחת ו, אחת ושתיים, שלוש, ארבע, אחת ושתיים. אנחנו ממשיכים, we continue, going inside, ברגל ימין, two steps, one and snap, and one and snap, and back, two, three, four, אחת ושתיים, לאחור, וזה חוזר ארבע פעמים, יחד, החל ו, אחת ושתיים, and back, one, two, three, four, אחת ושתיים, and back, two, three, four, אחת ושתיים, שלוש, שתיים, שלוש, ארבע, פעם אחרונה, and everything, הכל, עם המוזיקה, בבקשה. שוב על נשיק, נשיק, עלי זה עיניים ולבד.